את מי זה מעניין שראש הממשלה ביטל את המס על הפירות? מה, אני טכנאי הנונות? אותי, אתה יודע כמה אני אוהב ליצ'י? את אף אחד זה לא מעניין, שאהוד אוהב ליצ'י. ליצ'י, ליצ'י, אני אוהב ליצ'י. כולם אומרים, זה יאכל משהו אחר. תנו לו בווריה, תנו לו איזה פנקוטה. ופנקוטה עושה לי פריצת לקטוז. אני מאבד את הסיוט, לא טוב לי לקטוז, וכולם יודעים את זה. אין בורש בשבילך. אמא, אמא. אמרתי לך, אני לא רוצה לצאת לדייט עם ציפורה, הבת של פנימניה. ואיזה שם זה ציפורה? מה, היא בת 600? וזלין, ביבי. אני מורה וזלין. אתה לא רואה שאני בשיחה? לעניין של חיים ומוות. וזלין, ביבי, בנימין, אתה חייבת לי וזלין. בשידה מימין, מה קרה? סוף סוף הם עושים את זה, בנימין הם עושים את זה. ראיתי טלוויזיה, אני קולט את מוס, שמתי לו בכלוב בצורה מעוררת, קנאה, בנימין. שנייה אחרי זה הוא מרים לה את הכנף האחורית ובום, בום, זה לא נכנס ביבי, זה לא נכנס. אני אומר לך ביבי, אתה חייב לראות את הכלי שלו. זה מפחיד. שבוע שעבר שמעתי ברדיו ראש ממשלת ישראל ונשיא ארצות הברית נפגשו לפתור את הסכסוך הערבי, The Israeli-Palestinian Conflict. ואני שואל, fucking a row, אני לא נמאס לכם? ואני לא מצליח to get it, הוא מי מסוכסך עם מי? ומי פה הערבי? יש לי חברים ישראלים, הם כולם ערבים. משה וקנין, מרוקאי, ג'קי אפללו, טריפל טאי. ישראל יאיש חצ'בי, תימני, ערבים. מה אתם אוכלים בשישי בערב? חריימה, וחילבה, וזאבזי ולוביה, ערבים! יהודים אבל ערבים. מה, אי אפשר להדליק איזה נרגילה, such an amazing cherry dovedone, ולשבת, לסדר את העניינים? The Israeli-Palestinian conflict. Come on!